היי, אני שקד מטר, חוקרת AI חצי שנה בדרייבנטס. דרייבנטס נותנת שירותים לחברות מאוד מאוד גדולות, ובאופן טבעי יש להן כמויות מטורפות של דאטה, והם לא בהכרח יודעים מה הדבר הכי נכון לעשות איתו. התפקיד שלי זה לדבר עם הלקוחות, להבין איזה דאטה בדיוק יש להם, להביא את הדאטה הזה אלינו, לעבד אותו, להסיק ממנו מסקנות, ובסופו של דבר לאפשר להם עבודה כמה שיותר טובה ויעילה. ההתפתחות המקצועית הכי משמעותית שהייתה לי מאז שהגעתי לדרייבנטס היא דווקא בתחום של התקשורת. אני יושבת בצוות עם מהנדס רשתות שמגיע מתחום אחר, עם שפה אחרת, עם מונחים שונים, ואנחנו צריכים לשבת ביחד ולהבין ביחד מה הדרך הנכונה להתקדם, וזה בעצם איפה שהקסם קורה. בחרתי לבוא לפה בסופו של דבר כי התהליך היה מאוד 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 מכבד ומעניין. ברעיונות ישבתי עם האנשים שאני הולכת להיות איתם בצוות, והדיונים פשוט היו מרתקים. והרגשתי שזה מקום שבאמת מבין את העובדים שלו, ובאמת מאז שהצטרפתי אני יודעת להגיד שזה ממש ככה. אני מרגישה שהקולגות שלי, המנהלים שלי, רואים אותי כבת אדם, מבינים את הצרכים שלי, ומאפשרים לי לעשות את מה שאני עושה הכי טוב, וגם לא להתפשר על הדברים האחרים שחשובים לי בחיים.